תעמדו ישר בבקשה. רגליים מקבילות לירכיים. עכשיו לאט לאט תורידו את הידיים. תנסו להרגיש שמשקל הכדורים נותן לנו את הכיוון הנכון. ואנחנו עוקבים אחריהם למטה בדיוק. כאילו צוללים למים. מורידים את הגוף חלק אחר חלק, חוליה אחר חוליה בלי לחץ, עד שכל הגב משוחרר, וכל חלק הגוף העליון עד הירכיים תלוי בחופשיות למטה. עכשיו תוכלו לכופף את הברכיים. קחו את הזמן, אל תמשיכו עד שתרגישו שהצוואר משוחרר לחלוטין, וחלקו העליון של הראש פונה בדיוק לרצפה. כעת התמקדו בכך שינוי תנוחת הגוף. תפרסו את הידיים לצדדים ואחזו אותם מאחורי הגב. קחו כמה נשימות. לאחר מכן הניחו את הכדורים בין הראש לצוואר. תסובבו את הכדורים כדי שהראש יסתובב. אל תתאמצו יותר מדי. כעת הורידו את הכדורים ותמשיכו להוריד את הגב. מכוונים את עצם הזנב כלפי מטה. מכופפים את הברכיים ולא משנים את תנוחת הראש. כעת אנו מכוונים את משקל הירכיים כלפי מטה. מותחים את הגב ונכנסים לסקוואט עד שהברכיים כפופות לחלוטין. הידיים חופשיות. ועכשיו תתחילו לדחוף את הרצפה הרחק מאיתנו. אנו מכוונים את הירכיים ועצם הזנב כלפי מעלה. מנסים לא לשנות את תנוחת הצוואר כך שכתר הראש יסתכל כלפי מטה. אז חוליה אחר חוליה אנו חוזרים לתנוחת ההתחלה. הצוואר והראש חוזרים אחרונים.